הקדמי של הכשר או החלש, עובר הבשר, המתנים הרבעים הגדולים, לתהליך של הכשרה שכולל שטיפה יסודית של כל אדם שנמצא עד לפני החתיכה, כגון זה, שבשלום, כל הגריטים האלה, לשטוף אותם, כדי שהבשר יהיה נקי, עד להמלכה. התהליך הסכמטי הוא שהבשר עובר באמבטיית השקויה של חצי שעה, זו אמבטיה הארוכה הזאת, כאילו הוא יוצא לבן נקי, אפשר לראות את ההרכב בין שעבר בדחה הראשונה בשביעה, וזה מצב שבא לזה, ככה הוא מוכן להמלכה. הבשר צריך להיות רך, לא יבש מדי ולא רטוב מדי, שהמלח יעבוד את העבודה שלו על תוך הבשר. תזהר. הרבעים מביאים מכאן, פה בודק המשגיח האם הבשר מוכן להמלכה, אם צריך הסכים להתייבש טיפה, מוסיפים עליו קצת מים ושירה. זוהי עמדת ההמלכה. הטכניקה של ההמלכה. עוד דקה. זוהי עמדת ההמלכה. שהרבע מגיע בשליטה ידנית, להעביר אותו לשולחן הזה, למעמד הזה, מולכים צד אחד, עובדים אותו, מולכים צד שני. הנה הפיזור, על כל חלקי הבשר צריך להיות מלח, כולל כל הצדדים, כולל בין כתלי הבשר, כולל החלק העליון, כולל בין הכתף לזרוע, שמים מלח גם למעלה. הנה נתח נוסף חדש הגיע. מהנקודה הזאת שם עובר הבשר תהליך של שהייה במלח במשך של שעה. הנה הרבעים מוכנים פה מהנקודה הזאת עד לנקודה הזאת יש שעה שהייה במלח. הרבעים עוברים תהליך של שהייה במלח, המלח עובד את העבודה שלו על הבשר, ומהנקודה הזאת הוא עולה למהלך נוסף של ההכשרה, שזה ניפוץ המלח על ידי שטיפה במתזים על כל חלקי הנתח של הבשר, ולאחר מכן עומד 3 אמבטיות נפרדות של מים ו3 הדחות. זו אמבטיה אחת, הבשר יורד, עולה באמבטיה שנייה, שיש פה הפרדה מוחלטת בין המים שבאמבטיה הראשונה ובין המים שבאמבטיה השנייה, זה קו ההפרדה. כשהמים מגיעים לכאן הם משפכים החוצה. וזה עובד 3 אמבטיות, לאחר מכן נוסע, ומבחינתנו תהליך ההכשרה מסתיים. בקצרה, שטיפת הבשר, השריה של חצי שעה במים לפני המלחה, שעה במלח, שטיפת הבשר ממלח ועוד 3 אמבטיות נפרדות, וזה מסתיים תהליך ההכשרה ממלח.